אלזה הייתה בת שמונה כשטבעה, ועברשה לזמן קצר לעלות לגן עדן. כשאלזה שחטאה בגיל שמונה, היא נכנסה לפאניקה כשלא הצליחה להגיע יותר לצד הבריכה. לפני שידעה זאת, דברים השתבשו. אלזה מסבירה: נבהלתי והרגשתי את עצמי שוקעת. בכל פעם שהצלחתי להעלות את הראש מעל המים הסתכלתי על המציל, אבל הוא עמד עם הגב אליי. ניסיתי להתנשף פעם נוספת, אבל כבר לא יכולתי לעצור את נשימתי, והריאות שלי התמלאו במים. מיד אחר כך רוחי יצאה מגופי, ומצאתי את עצמי מעל הבריכה. עליתי גבוה יותר ויותר, והגעתי למנהרה. המנהרה הייתה חשוכה, ולא אהבתי אותה שם. אז קראתי לאלוהים ושאלתי אם הוא יעזור לי. מיד מצאתי את עצמי במקום אחר, שבו נראה שאנשים ידעו את שמי. שם ראיתי את סבא שלי, וראיתי תמונה שהוא החזיק אותי כתינוק. ואז ראיתי את ישוע. ישוע הראה לי סקירה כללית של חיי, והראה כמה ראית נהגתי לפעמים, ואיך דיברתי מדי פעם עם אמי. במהלך אותה סקירה, ראיתי כל פעם שניסיתי להתגונן ולהצדיק את עצמי. ואז נתנו לי לראות את זה דרך עיניו של ישוע, והבנתי איך זה באמת. התביישתי מאוד וביקשתי ממנו לסלוח לי. אחרי זה, ישוע הסביר לי שיש אנשים שלא מאמינים בו ולא מעוניינים להכיר אותו, וזה עשה אותו עצוב מאוד. מה שראיתי אז היו כולן קרני אור קטנות שהלכו מחדור הארץ לגן עדן, ושאלתי את ישוע מהן קרני האור הללו. ישוע אמר לי שאלו תפילות של אנשים. כשראיתי את כל קרני האור האלה הרגשתי טוב, כי הבנתי שיש הרבה אנשים שכן מאמינים בו. הדבר הבא שישוע אשה היה להסביר לי איך היקום פועל כל מה שהוא אמר היה הגיוני. זה היה אז שהחלטתי לבחור להישאר בגן עדן, ובתגובה ישוע הראה לי את אמי שמאוד בכתה עלי אדמות. כששאלתי אותו למה היא בך, ישוע אמר שזה ישבור את אמא שלי אם לא אחזור. לאחר מכן, ישוע הראה לי שני בנים קטנים שיהפכו לבנים שלי. כשראיתי את זה הופתעתי והתרגשתי שאחר כך יהיו לי ילדים ושיהיה מישהו שירצה להתחתן איתי. את כל הדברים האלה למדתי כשהייתי רק בת שמונה. ישוע גם הראה לי דברים פחות נעימים. הוא הראה לי שאחד הבנים שלי, בתקופה בחייו, לא יאמין באלוהים וישוע הראה שזה פגע בו. כשהבנתי את זה, לא רציתי לחזור לכדור הארץ כי לא רציתי לפגוע בו כך. בתגובה, ישוע הראה לי במה גדולה שעליה עמד רמקול. הקהל נתלה על כל מילה כדי לשמוע כל מילה. הבנתי שזה חייב להיות אדם מיוחד, ואז ישוע אמר שזה הבן שלי. בקושי האמנתי. זה היה אותו בן שלא יאמין באלוהים בשלב מסוים בחייו, אבל ילמד להכיר אותו מאוחר יותר, ויהפוך לדובר. אחרי זה, ישוע הראה לי את הבן השני שלי, שגם הוא הסתדר. ואז ישוע אמר לי לחזור, והסכמתי כי התרגשתי ממה שהולך לקרות בחיי. הדבר הבא שקרה הוא שחזרתי לגופי בבריכה, תפסתי את דופן הבריחה כדי להרים את עצמי למעלה. כשהגעתי לבסוף, הייתה מאומה גדולה. המציל ראה אותי ובא לעזור לי. הוא היכה אותי בגב כך שהשתעלתי את כל המים שהיו לי בריאות. הוא התבייש מאוד שלא ראה אותי טובה. כולם היו בהלם ממה שקרה. ב-1970 ושלוש שמעתי תכנית ברדיו על חוויות כמעט מוות, והבנתי מה עברתי. הלכתי גם למחנה התנ״ך במהלך הקיץ. התחלתי ללמוד בכנסייה, והייתי נלהב ללמוד הרבה על אלוהים. בשמיים התברר לי שאלוהים אוהב אותי מאוד, ושהוא מקווה שכולם יאמינו בו.